מטר שמונים ומטר שמונים, חמישה ילדים, חורף שלם. אחרי זה גרנו בסוכה הזאת עוד 3.5 שנים, 4 שנים, כמו שהיא עכשיו. רק הרכבים לא היו. ולפני שנה ומשהו בנינו את החדר אוכל. דבר נוסף שאנחנו בעצם, דבר נוסף שקרה מטבע הדברים, שהתחילו להתקבץ פה. כמה זמן יש לי? איפה אתה? בדיוק. קח את הזמן או 5 דקות? קח את הזמן. כמו הרלשים של זה. תקבל. אז אני, אתם יודעים, בקצרה, כולם מוזמנים לבוא פעם נוספת ונשב איתם בנחת, כן? נגיד בקצרה, שמראשית ההתיישבות החלוצית, מ-1882 ועד היום הזה, החיילים בהתיישבות החלוצית היו בני נוער. זה התחיל לעלייה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, אחרי זה נגב, גוש אמונים. אני חושב שבהסכמי אוסלו קרה משהו הרבה יותר חמור מאדמות ורובים. אני אומר פה את דעתי האישית, כן? אני חושב שפעם ראשונה בהיסטוריה שמדינת ישראל באידיאולוגיה הלכה נגד ההתיישבות. וזה יצר משבר באמת עד אז. היו התיישבויות ציבוריות, כל היישובים, תמר, אלון מורה, צער, כל היישובים בעצם קמו עד 94. מ-94 התחיל עולם האחזים, שהוא עולם פרטי, של אנשים פרטיים שחלקם נהיו יישובים באמת. בהתנתקות היה שבר מאוד מאוד גדול, עד לפני כ4 שנים בעצם, המקום היחידי שקם בדב שמרון מההתנתקות ועד לפני 4 שנים זה היה אנחנו. התחילו להתקבץ לפה בני נוער, חלקם עריקים, חלקם נפלטים, חלקם נרדפים כאלה ואחרים. ולמה אתה לא מצלם דברים יפים? מה יש לך? מאחורי שלך יש נוף, אתה מצלם אותי. קיצור... בגין אמר. וראינו בהתחלה שהגיעו לפה בני נוער, שכשאנשי מערכת היו מסתובבים פה, הם היו הולכים לצד השני ואחרי זה מתווכחים איתנו שאנחנו בוגדים, שאנחנו עובדים, אוהב הציוני. אני אקפוץ לסוף רגע, 100% מהם התגייסו לצבא. והבנו שפשוט יש לעם ישראל צעירים שיש להם גנטיקה להתיישבות חלוצית, שככה קמה מדינה מדינת ישראל. יש אש חלוצית שבוערת, וכל הבעיה זה שהמדינה לא ידעה להציב אלטרנטיבה חיובית לנוער הזה. עכשיו, הם לא נוער שיבנה שכונה בעלי, לא כי זה פחות חשוב, אלא כי זה לא בכוחות שלו. וגם, תוך כדי שיחות עם המערכת שהגיעו לכל מיני דרגים, דיברנו על זה שבסופו של דבר בואו ננסה להקים, נשלב רגע את שני הדברים, ננסה להקים חוות שישבו במקומות אסטרטגיים של מדינת ישראל, וידעו בסופו של דבר לקבץ את הנערים, בסדר, שאם נער יעסוק בחריש, זריעה קציר בניין, הוא לא יעסוק בריסוס מגן דודים וניקור צמיגים, או אני לא יודע מה. טוב, בשני התהליכים האלה בסופו של דבר יצרו איזושהי מציאות של לובי למקום. נגמר 5 דקות, אני לא מדריך. שאלו שאלות. אני לא, אני מדריך את מדריך תיירים. אולי פספסתי, אבל למה דווקא כאן? לא יודע. פספסת, זה היה חירור. תקשיב, אישה זה זוגיות, אדמה זה זוגיות, אתה מבין? שאל לך, למה דווקא אשתך? התחברתם, אדמה זה זוגיות, מה, אתה יודע, פגשת אותה, התאהבתם. אין לזה שום משמעות במקום הזה? יש שום משמעות, דווקא למקום הזה, ולא 100 מטר מפה ליד. דווקא לגבעה הזו. זה התחיל על הדרך, היה פה קיבוץ של רועים, והיה פה איזושהי נקודת חיכוך, וירדנו לפה עם הרנג'ר, וצפינו עליהם מפה, וזה היה מקום קצת איזה, לא... מבחינתי אגב, בסדר? אני אומר לך באמת, זה זוגיות. כתוב כי יבל איש בחור בתולה כך יבל אוך בנייך, אומרים חז"ל שעם ישראל וארץ ישראל מבחינת איש ואישה. חלק כבר שיורים גם שחריש זה הבעילה. מה הכלכלה שלהם? יש לנו עדר בקר ויש לנו עדר צאן. לא, בשר. בשר. מוזמנים לקנות את בשר. בחזור. מי שרוצה, יש פה בשר רגל ובשר כבש קצת פחות. יש עוד משהו אחד להגיד. אוכל. לאכול. יש פה... לנו יש, לא יודע מה לכם, לא יודע אם מה באתם. רגע, עוד דבר אחד קטן אני רוצה להגיד. תמר, אתם מקבלים את התקציבים? רבותיי, כשנחזור חזרה, מי שרוצה לבוא עם חתיכת בשר יעבור דרך פה וייקח. אנחנו מתחילים את הצעידה שלנו. דוד חי, המדריך, עם הכובע האדום והחולצה התכלת מוביל, ואנחנו מתחילים לכיוון הזה. שיהיה מוצלח לשתות מים, ואנחנו הולכים לכיוון הזה. שמחים שבאתם, אני דוד חי, אני אדריך אתכם היום. גר באיתמר, רוכב על אופניים בדרך כלל, אבל הפעם ברגל. רק עד שיגיע הזמן המדויק שבו עידו כתב שמתחילים, אני אסביר לכם פחות או יותר מה אנחנו עושים.
בעיקרון, כמו שראיתם, יש פה סימון שבילים ירוק. כל המסלול הזה זה מסלול שמסומן, מסלול שחברה להגנת הטבע גם חידשה לאחרונה את הסימונים, אז אפשר ללכת אחרי הסימון. הסימון באופן עקרוני מתחיל מהצומת שמה ופונה ימינה ומקיף את החווה. אנחנו נרד כאן ישר, יש פה איזה בור מים ואיזה חווה עתיקה קטנה שנראה אותה, ואנחנו ממשיכים בסימון הירוק, יורדים בוואדי, מגיעים לוואדי אל אחמר שנמצא מתחתנו, ובתוך הוואדי יש שם עוד שביל גם מסומן ירוק שמגיע מבאר הדווה, זה השם החדש שכתוב במפות ביר הדאווה, אז מעכשיו באר הדווה, תתרגלו, אתם, זה הפעם ראשונה ששומעים את זה, אז כבר זה נחתם לכם בתור באר הדווה. אז מבאר הדווה יש שם בוסטן ירוק מאוד מאוד יפה, ממשיכים לעוד בוסטן על הסימון הירוק שאין יאיר, שנקרא פעם אין ג'איר, על היום נקוראים לו אין יאיר, ומשם יש סימון שקוף שיורד למעיין וסימון ירוק שחוזר ומתחבר לסימון אדום. הסימון האדום מגיע ממערבנו ומתחבר לאיפה שחיינו את הרכבים. מסלול מעגלי, מאוד מאוד יפה, גם מסומן, יחסית נוח. ואדי אחמר, אפשר לגייר אותו לוואדי האדום? הנחל האדום? נראה לי שיש כמה בארץ, אז לגבי השמות, אם כבר לגבי השמות של הערבים, אז הערבים יש להם שמות שהם חוזרים על עצמם, בגלל שזה על פי אופי של המקום. אז מי שלא יודע אם יש פה איזה ערביסט או משהו, אני, אין ג'איר זה המעיין הנסתר, ביר הדאווה, לא יודע מה המשמעות שלו. אז אם מישהו יודע, אז אין לו זמן לפנות לצוות. דאווה. בסדר, עכשיו בשלוש דקות שנשארו לנו, קצת איתמר דיבר על החוות, אבל יש פה באיתמר, יש איזה כמה דברים שהם ראשוניים, שהם הדברים הראשונים שקורים. אז ב-1980 יש לנו פינוי ראשון בתמר, הנקודה השביעית של אלון מורה, 8 מקומות עוברים עד שמגיעים לנקודה שנמצאים היום. נקודה אחת, מי שפנה בצומת, כולכם פניתם בצומת תמר, אז מצד שמאל יש שם איזה גבעה, שם זה רוג'ב, הפינוי הראשון ביהודה ושומרון. עוברים 14 שנה ומועצת ישע ב-1994 יש לנו מבצע מכפיל שמחאה על הסכמי אוסלו, שכל יישוב אחראי לבנות עוד איזה גבעה או משהו, והרבה לקחו את זה בתור איזה הפגנה כזאת נגד הסכמי אוסלו. שוב איתמר לקחו את זה ברצינות והקימו את הגבעה הראשונה ביהודה ושומרון, ששינתה את המפה הפיזית והמפה הפוליטית בישראל. וכמו ששמעתם שאיתמר אמר, גם החווה הראשונה שקמה ביהודה ושומרון עד לפני 4 שנים, שהייתה יחידה עד לפני 4 שנים, זה החווה פה. היום יש כבר לדעתי בסביבות 100 חוות. דרך אגב, שהיינו פעם שעברה אל פוקה, אז יש שם ליד זה, הקימו עכשיו עוד חווה חדשה בחול המועד סוכות. אז מוזמנים גם לבוא לבקר שם, מקום מאוד מאוד יפה, ויש שם גם שבילים מחמרה לאלון מורה, נהיה כל האזור הזה של איתמר, אמר שהוא לא יודע למה הוא פה, אבל זה אזור אסטרטגי שמחבר בין הבקעה לבין יהודה ושומרון, וחוצה את התוכנית סלאם פיאד, חוצה אותה לסלאמי ולא מאפשר אותה, לצערנו, הרכב שמדרומנו, רכס הרומה, אז הוא לאחרונה, כמו שאתם רואים, יש השתלטות מאוד מסיבית עליו, ונקווה שגם לשם נגיע. זהו, תודה רבה, שיהיה לנו בכיף. מה זה היישוב הזה שם? היישוב הזה? נראה זה... לא, איך שאני? שם זה מגדלים. קידה. איפה שהשפיץ למעלה זה קידה. מגדלים, אתה רואה קצת ימינה יותר? אתה רואה, הבית מסתיר אותו, וגיטית בשמאל. אנחנו נראה מלמטה, אתה נראה יותר טוב. חבר'ה, אנחנו קבוצה ענקית. מבחינת המקורות המים פה, אז מסלול שיש פה שלושה מקורות מים שמפורסמים. יש לנו את הבור שאנחנו נמצאים מעליו, יש לנו באר אדווה, שזה באר, אבל בארות, מי שמכיר גם בליפטה יש את זה, זה הרבה פעמים בארות חוצבים אותם לעומק, ואז חוצבים נקבע מהצד, וככה הבאר הופכת להיות מעיין. עכשיו, מה ההבדל בין שלושת המקורות האלה? קשר! בור הוא... בור הוא... מקור המים שלו זה ממי גשמים, הבור הוא מטוייח, והמי גשמים נאגרים בחורף ונשארים כל הקיץ בתוך הבור. אתם יכולים לראות עכשיו סוף הקיץ, והבור כמעט מלא, כמה שאני יודע גם מהדרים מדי פעם שותים ממנו, אז...
זה די יפה. מה הבעיה? נכון, כי אם לא משתמשים בו הרבה, לא שואבים ולא זה, אז הוא נשאר. הוא לא מחלחל. הדרים שותים, אבל לא משמעותי. אם היה פה שוקט, אז כנראה הדרים היו שותים פה כמויות יותר, וכנראה זה בקטנה. עכשיו, באר מגיע למאה תאום, ומעיין נובע מחלחול של מאה תאום. עכשיו, לגבי הבור, יש המצאות גדולות שנשכחו ממציאים וככה פחות מפורסמות, אז כולם מכירים את המצאת הגלגל ואת המצאת האטום, אבל את המצאת הטיח והחוט לא כל כך מכירים. זה שתי דברים ששינו את פני ההיסטוריה, החוט ומחט שאפשר לפור בגדים ולהגיע למקומות מאוד קרים, והטיח שאפשר את ההתיישבות שלנו בזמן יהושע. בזמן יהושע, כשעם ישראל מגיעים עוברים, חוצים את הירדן ומגיעים לארץ ישראל, יש שתי מלחמות מוצלחות, אבל אחרי זה נשאר חלק מאוד גדול מהארץ שנשאר בידיים של העמים שהיו פה לפנינו, והם נמצאים בעמקים ונמצאים איפה שהמעיינות. עכשיו, איפה יש חקלאות, איפה אתה מגדל חקלאות כשהעמקים תפוסים, וממה אתה שותה כשכל המעיינות תפוסות על ידי הכנענים? אז הפתרון היה שתי פתרונות. פתרון אחד לגבי המים, אז המציאו את הטיח. אם אתה חופר חוצב בתוך האבן, אז המים יחלחלו, בסופו של דבר המים יגיעו, מי הגשמים יגיעו, כנסו לתוך הבור, יעברו כמה ימים ולא יישאר שם אף טיפת מים. אבל אם אתה מטייח את הבור בטיח שהוא אטום למים, שזו המצאה שלא הייתה לפני זה, ברגע שאתה מטייח את הבור, אז המים לא מחלחלים. והטיח, עשו על זה כל מיני מחקרים, איך הם הצליחו לעשות את זה? זה לרוב מאבן שרופה ועוד כל מיני אפר וכל מיני מרכיבים שהצליחו ממש, תראו, זה ממש כמו בטון הטיח הזה, והוא אטום לגמרי, לא מחלחל בכלל מים. והדבר הזה אפשר לשתות מים. מבחינת הגידול החקלאי, מה שאפשר זה הטרסות. ברגע שבונים טרסות, זה יוצר אפשרות לגדל גם בהרים, וככה השתלטו על כל ההר על ידי הבורות והטרסות. שאלות? כן, מה זה החיר בשם? החיר בשם, אני עוד הכרתי אותו, קראו לו רג'ה, זכרונו לברכה, אפילו הייתי בשבעה שלו, היה לו גם איזה שור אחד, היה קצת לא מאה בראש, אבל הוא היה גר פה עד שהוא נפטר, לפני 15 שנה בערך. ערבים יש שלושה, לא שבעה, לא? מה? יש שלושה ימים והם יושבים יחפים כל הזמן. אין להם שבעה, שבעה זה שלהם. בסדר, אני אגיד שלושה, אף אחד לא הבין מה אני מדבר. לא יהודי. לא, ערבים, רג'ה, ערבי. אללה ירחמו, לא יודע איך אומרים את זה. עמד. רק לחיצה. עוד שאלה, רגע, מבחינת הענוף, מבחינת אפוגרפיה, איפה אנחנו נמצאים? אז הנחל הגדול שנמצא כאן, מה שקורה שיש לנו את הרכסים המאוד בולטים של השומרון, את הר כביר, גדיר, איתמר, ארומה, מכאן זה נראה כאילו הכל רכס אחד, אבל הנחלים הם אלה שנותנים את ההבדל בין ההרים. אז יש לנו את ואדי עטלה שהלכנו בו פעם קודמת, ואדי עטלה מפריד בין רכס אלון מורה לבין רכס איתמר. יש לנו כאן את ואדי אל אחמר שנמצא כאן מתחתנו, שמבדיל בין רכס איתמר לבין רכס ארומה. ואחרי זה אנחנו כבר רואים את אחרי הכפר פה, כפר אקרבה שנמצא פה, אז רואים את הרכס של שילה. של שילה, ובמקומות מסוימים גם רואים את הקצה, כן, רואים את הקצה של מגדלים. רואים את מגדלים שם, שני המגדלים מאוד, מאוד בולטים. זה הרכה, לא כל כך, כן, כל הטיול יהיה ככה קצת נמוך, אז לא נראה יותר מדי. מה שכן, מי שעולה על כביש אלון, נוסע על כביש אלון, אז את ואדי אל-אחמר הוא מאוד בולט, הוא נראה ממש קניון מכביש אלון, אפשר לראות אותו פה, גם פה נראה קניון. וכמובן הסרטבה, לא צריך להחליט. שני האנטנות שם זה מין אנדרטה מעל גיטית, שם היישוב גיטית נמצא. איפה הסרטבה? השפיץ, שם. סרטבה ותבור, זה ערים שמכל מקום שתראה אותם, אתה יודע על מה מדובר. האנטנות זה מעל גיטית, יש שם איפה שהעצים, יש שם איזה אתר זיכרון. זה היה מחנה צבאי, בסיס תותחנים לשעבר. לא תותחנים, הנדסה. הנדסה. פלס. הזקנים זוכרים אתם עם... הזקנים. לא יודע מה היה. פלס הנדסה. איפה שהעצים? משהו אחד, יש רכב שטויוטה שהשאיר אורות דולקים. המעיין הזה זה כנראה היה באר שחצבו פה איזה נקבה, יש פה נקבה שנמצאת מאחוריי, ש... מאפשר למים של הבאר לזרום לתוך הבריכה עצמה. המקום, מי שמטפח פה, אתם רואים, מאוד מאוד מטופח. יש פה להערכתי איזה 10 סוגי עצים, לימונים, רימונים, שנמצא מעליי.
זיתים, סברסים, שסק ועוד כמה שפספסתי. ומי שמטפח את זה משפחה מעקרבה, הסבא, אלו יאסר, מוזר, סבא אחי, כבר זקנים. מי שחוסם את הירידה יכול להיות חוסם אחר. הילדים שלהם מגיעים לפה מדי פעם, מפחים את המקום, אי אפשר להגיע עם רכב, הם מגיעים חמורים ומטפחים את זה. יש פה גם קצת תמיכה של האיחוד האירופי, אם תמשיכו הלאה, תראו שיש פה איזה שלט, וכמו שאתם רואים גם יש פה חשמל שדואג למקום הזה. זה אחד היובלים של פאדי אל אחמר, אין ג'איר, הוא ביובל שני, אנחנו ממשיכים בסימון הירוק על אותו קו גובה כדי להגיע לאין ג'איר, ואין ג'איר זה בערך 20 דקות, רבע שעה הליכה, 10 דקות, לא יודע, תלוי בקצב, אבל זה ממש קרוב. והעצירת שתייה הבאה, בוא נגיע לך באין ג'איר. חברים, שתי משקפי שמש יש לי, עכשיו אני כבר עושה משקפי שמש, לא צריך להשאיר לי, מי שאיבד משקפי שמש. מה אתה כבר אומר? ימין אחד הולך ימין. לא, אתה כבר לא אומר ימין אתמול, מה אתה כבר אומר? אתה כבר אומר, אם אתה לצפון, אני לדרום, אם אתה לדרום, אני לצפון. ואז יש שם איזה קטע מעניין שרשי אומר שסדום הולך ואפן לו את קדמה מזרחה, ואז רשי אומר, עזב את קדמונו של עולם. הוא הלך קדמה, הלך מזרחה, איבד את כל הזכות של כל הקרבה לאברהם. עכשיו, מה רוצים ממנו? הוא עושה בדיוק מה שאברהם אומר לו. הוא אומר לו, ימין, השמאלה, אז הוא הלך, זה מזרחה. מה כל כך נורא ללכת מזרחה? מה יש במזרח שכל כך נורא? וגם רואים אחרי זה שאברהם כל הזמן הולך צפון-דרום, ומיד כמה פסוקים אחרי זה, אז השם מבטיח לו שימה, מקדמה, צפון, ונגבה, מבטיח לו גם את המזרח ואת המערב. אז יש ככה משהו מעניין, שתסתכלו פה את המעיינות, לוט הולך לכיכר הירדן שכולה משקה. כשיש מעיינות, אתה לא צריך לסמוך על הגשם כל כך. מעיינות כאלה עוד כמה שנים בלי גשם המעיין התייבש. אבל מעיינות גדולים שנמצאים בבקעה שלוקח כמה שנים עד שהמי גשמים מחלחלים, יורדים את כל ההר ומגיעים למעיינות בבקעה, אז זה לוקח הרבה זמן ואתה די בטוח. אז אם אתה נמצא במצרים ויש לך את הנילוס, סביר להניח שלא כל כך תתפלל ותגיד, ריבונו של עולם, תוריד לנו גשם. אבל כשאתה נמצא פה בהר, אתם כן שאלו אותי אם ירוק פה בחורף. אז כל מה שאתם רואים צהוב, כל מה שאתם רואים צהוב, עכשיו הוא עוד שלושה חודשים יהיה הכל ירוק. בכביש למעלה האירוס הזה. בעזרת השם. כן, ויש כאן גם אירוס השומרון, שנה שעברה פרח בלורוזו. אז מה בעצם קורה? אברהם אבינו נסמך על הגשם, נסמך על בורא עולם. ולא אומר, אני לא צריך את בורא עולם, אני צריך שיהיה לי מים משלי, שאני בטוח, ולא צריך מישהו שידאג לי. אז גם בתוך ארץ ישראל יש רמות. יש את איתמר כהן שסומך על השם ב-100%. ושיהיה לו מרעה, ושנה שעברה, לפני שנתיים, השריפה גדולה, שהלך לו כל האוכל של הפרות לכל הקיץ, ויש כל מיני מאבקים עם מינהל וערבים, ושמעתם מה שהוא אמר. אז ויש אנשים שפחות, גם נמצאים בארץ ישראל, אבל פחות סמוכים על מה שקורה. אז הם שמחים שאתם פה. וסומכים עליי שזה כמעט, זה... איפה אתה? אני מאיתמר. מורה לגבי. כן, מורה להיסטוריה ואזרחות, אם שאלתם. סדר. וכן, בעיקר אני מדריך את טיולי רכיבה על אופניים, לרוב לא טיולים רגליים, אבל טיול כזה מבחינתי זה ממש התרגשות. לרוב אנחנו הולכים פה ככה, משפחה גם לא ברכב מלא, ועכשיו לראות פה... השבילים האלה, זה לא שבילים של אופניים פה. השבילים האלה עושה אופניים? כן, רחבנו פה. רחבנו פה. בקיצור, לראות כל כך הרבה אנשים זה בהחלט מרגש. אז תודה לכם. רגע, שנייה, רגע, רק עכשיו מבחינת ההמשך, אז יש, אפשר או לחזור לסימון הירוק איפה שהיינו למעלה, או יש מפה שביל שמתחבר בסופו של דבר לסימון אדום שנמצא מעלינו, ואנחנו עם הסימון האדום מגיעים עד לכביש שממנו הגעתם, ובערך חצי קילומטר על הכביש מגיעים בחזרה לרכבים. אז כדאי שתזכרו את הציר, כי מבחינת, ראיתם, יש פה כל הזמן נתק מובנה בכוח. עדיף ללכת. על איזה ציר אתה הולך? זה המסלול, אין עדיף ללכת, זה המסלול. מבחינת קושי, אני הולך על המסלול, לא המסלול הירוק, המסלול ששומר פחות או יותר קו גובה, ומתחבר בנחת לסימון האדום. הסימון פה הוא יותר תלול פשוט, אז אני מעדיף ללכת עלייה יותר מתונה ויותר רגועה. בסוף מגיעים כולם לאדום.
רק מבחינת הניווט, אנחנו עולים פה, יש שתי דרכים אפשריות, אני אלך בדרך השמאלית יותר נוחה, ומגיעים לסימון האדום, בסימון האדום לוקחים ימינה, ועולים לכיוון החווה של איתמר. רגע, עוד נקודה אחת, יש פה, חוץ מבשר אצל איתמר, יש פה הרבה יקבים, יש פה יקב תום, שנמצא מעל איתמר, אפשר ללכת שם לקנות יין, ואוכמניות בפריזר, ובעונה הוא גם מגדל פרחים. פשוט מחכה, תומר. כן, אז מוזמנים, כן, תומר פניני, אח של שקמה שראינו אותה. שלום לכולם, רציתי להגיד פה למחלף שלי בניהול הקבוצה לידו מאושר, שעובד קשה, תודה רבה. רגע, עוד משהו, נמצא לידי זיו שפירא, יש לו פה צימר אהבת חינם באיתמר. רוצה להגיד כמה מילים? למה צימר בחינם? כן, עושה לו בחינם. מוזמנים לבוא להתארח. הצימר בחינם, אהבת חינם, צימר בחינם, זיו משקיע בזה המון, שיהיה נחמד לאנשים, צימר מדהים, לא תמצאו בכסף כזה צימר יפה, נמצא באלומות. מיום ראשון יש אישור, לא? אוקיי, ככה, אז בחינם נשאר פה צימר, זה חשוב, באלומות יש שם גם, לא, אחד בכלל אלומות יש שם את צלברי, בצלברי יש ביצי חופש, יש שם גם יוגורט טבעי, מייזים, בכלל כל הרכס הזה, בזכות שבסוף שנות ה-80 הצליחו להעביר פה בטאבה תכנון את איתמר כעיר כמו בנתניה, השטח פה כמו נתניה, אנחנו נמצאים מאוד מאוד קרובים למלא אפרים, כבר התחברנו כמעט לכביש אלון. זאת אומרת, עוד קצת מאבק, עוד קצת עקשנות, ייפתח הכביש כבר ישר לגיטית, ואנחנו טיק טק לבית שען, טיק טק למנהלות ים המלח. לא אצלח את עצמי, אני עמית הררת, שלפני 10 שנים הקמנו את הקבוצה. היינו 400, היום אנחנו מעל 18,500. כל מי שמחובר אלינו רק בפייסבוק, אז שעדיף להתחבר אליי לאימייל, בסדר? כי אנחנו שולחים את המיילים דרך הגוגל גרופ. פייסבוק עוד יחסמו אותך. כן, כן. בדיוק. עכשיו יש פה את מיכה, שגם נפל בהתנדבות את קבוצת טיולים וחוויות, שמגיע פה מקרוב ל-50 איש. בבקשה, מיכה. טוב, אז אני לא רוצה לפגוע בזכויות של עמית, אז קודם כל תודה רבה לעמיתים לטיולים ולעמית ולכל הצוות שלו. דבר השני, לגבי החבר'ה החילונים, אנחנו קבוצת טיולים וחוויות בפייסבוק. אין חילונים. אין חילונים. כולם עם ישראל אחד. עם ישראל. אני מדבר לא על חובשי כיפות. אנחנו מוצאים טיולים גם בשבתות. הכל, כמו אצל עמית, הכל בחינם. בסדר, תירשמו דרך הפייסבוק, אהבת ארץ ישראל, אהבת חינם, כולל התנדבות, חברים, כולל התנדבות בין חקלאים, ובמסגרת הזו אני רוצה לחזק את מה שאמרו פה לגבי היקבים, לגבי הגבינות, מחכים לכם, פשוט מחכים לכם, מי שיסיים מאוחר, מי שיסיים מוקדם, יכול להיכנס ליקב, יקב תום, תומר מחכה לנו, ויכולים, אפשר לרכוש ברכישה של היינות, אנחנו גם עוזרים להם מאוד מאוד. כמובן שהם לא מקבלים שום תקציבים מהמדינה, אז עזרה מאוד מאוד גדולה לכל הנושא של החקלאים. תודה רבה לכולם ושבת שלום. נכון, אנחנו מתחילים תנועה.